אקשן. שלום לכם, היום אמרתי לכם בסרטון הקודם שאני אתחיל סדרה בשם קיובורג סורווייבר, ואני לא שיקרתי. אתה משוגע אם אתה מנסה להרוג אותו, אנחנו לא מטיסים לו, הוא הורג אותנו באיזה 2 מכות. כי אנחנו רמה אחד. נכון, למה אתה מתקרב אליו? תפתח. תמות גם שתגיע לידי. תכירו את חבר שלי שחר, ילד גבר בגברים. הנה הוא, שחר. כן. דבר איתם. אני שחר, אני הכוסי מים. בהמשך יהיה עוד ילד שיצטרף אלינו. שחר, אתה מנסה לברוח לי? לא, אני מחפש אותך שנייה. הנה, מצאתי אותך במפה. כמו שאתם רואים, הסלטות שאני עושה עכשיו זה לא לנסות את הבית. מה, יש לך עפפון? לא, אני עושה סלטות. לא משנה. בגלגלית אני עושה. בגלגלית. אתם עדיין יכולים להיכנס לסדרה, זה עד לפרק העשירי הכניסה. הנה אתה. בקיצור, הנה שחר. יש לו ראש מכוער, נכון? הראש שלי יותר יפה. סתם זוכר. קח חיים, אני ארפא אותך. תודה. נו לעזאזל, זה לא מרפא. עזוב, אני אלך לישון. אני גם ארפא. תראה מה כתבתי בשינה. כן, אני יודע. בוא נלך להרוג את השיח. מה הבעיה להרוג שיח? אתה לא יכול. אני צריך עץ יותר ממך, אני מכין את הנשקים מעץ. אז ככה. ואיך אתה עושה סלטות? בלחיצה לגלגלת. לגלגלת, איך? מה, לחצתי על הגלגלת? בוא נהרוג צב, רוצה? כן, זה לא כזה קשה. גם שזה אחלה חיה לאלף. אני מרפא אותה. אני מקצ'מק אותו. לא עושה יותר נמת, לא עושה יותר. פירקתי אותו. בסדר, אני ריפיתי אותך. לא, אתה לא עזרת, סתם. מפה ממש שבעים. זה מתאים לי. השני מתאים לך, יש שם אחד שמתאים לך. לקחתי אותו. לא, זרקת אותו. יש כאן אחד שמתאים לך, קח אותו. לקחתי אחד, רמה 70, ועכשיו לקחתי רמה 14. סוס! לא נהרוג אותו. מה זה? לא יודע, בוא נראה. זה למג? כן. אז תביא. אתה מג? אני קוסם, כן. טוב. אתה רוצה שנלך לעיר, נעשה גם יום? בוא נהרוג אותו. אפשר להרוג אותו, אני חושב. כן, אנחנו נהרוג אותו. זה חרב לך, לא? לא. ללוחם? לווריור, עזוב, לא תופס דברים כאלה. בוא לעיר. לא, תיקח אותו. מה זה האור הזה? למה זה בכזאת גרפיקה חרא? נכון? האור הזה זה בגרפיקה מגעילה. טוב, בוא נבדוק איפה העיר. תלך לאן שאני הולך, אני הולך לעיר. אני יודע איפה העיר, היא רחוקה אבל. לא כל כך. טוב, בוא נסתובב סביבם, כדי שהם לא יהרגו אותנו. בוא נפוצץ אותם, אמרתי דווקא. איזה נפוצץ אותם? אתה יודע איזה חזקים הם? הם קוראים לנו את הצורה. מה זה האור הזה? לעזאזל, מה יש לשרת? זה לא רק לי, שלא תחשבו שהקיובורג זה משחק מגעיל, זה השרת הזה מגעיל. פשוט לא היה לנו שרת שחק בו. מי שמתנדב מביניכם לקנות שרת, בכיף, למה לא? ואז הוא יוכל להשתתף במשחק. מה זה תוקף? קוטון, זה מתאים לך. מה אני צריך קוטונים? לבגדים. היי, הנה צו. סלטו, אל הצו.
וואו! אני לא מצליח לצלטת. לא משנה. רגע, תשאיר לי, תן לי גם לקבל XP. חץ על הגלגלת ותזוז הצידה. חץ על הגלגלת ותזוז הצידה. מגניב. נכון? זה מתחמק ממתקפות. כן. אף פעם לא הבנתי איך עושים את זה. וואי, בחושך אני אשכרה נראה כמו נינג'ה. כשאני עושה את זה. תכלס, כן. נכון? כן. טוב, יאללה, בוא לעיר. כמה קפצת. איפה העיר עכשיו? תבדוק במפה. הנה. הנה מצאתי, בסדר. איזה כיף שיש את הגרפיקה הזאת, אפילו שהיא מגעילה. וויץ'. פאק. איפה? שלא יתקוף אותך. יא טמבל. וויץ'. זה וויץ' טובה. איך איזה פרצוף יש לה. נהיה טוב, בוקר. עכשיו בבוקר. סגרו את הגרפיקה, יש, אני רמה 28. מה הקטע? אבל לא עלינו את הרמות. כמעט ולא, כן. טוב, נו, עלינו את הרמות, יאללה. איזה מהר עולים פה, אתם לא מבינים איזה מהר עולים בקיובו. לאט לאט, אבל זה נהיה יותר קשה. נגיד ברמה 20,000, כבר אי אפשר לעלות יותר. סתם. ראיתי מישהו רמה 100 מיליון היום. יצא לי מהשרת. אז תחזור, נו מה. אני חוזר, אחוק. כן, הבנתי. זעתותה. יאללה, אתה נכנס. וצריך לומר שקיובולד זה רק בבטא, בגרסת בטא. תגיד להם. הם שמעו אותי, לא? כן. הנה אני בשרת, where are you? וואי, אני ליד העיר. אני נכנס שוב, שנייה. אני ליד העיר, טמבל. גם אני קרוב לעיר. זה היה... אתה יודע איך קופצים מהר ענק בלי למות? שנייה, כשאתה באמצע הקפיצה תלחץ בלי הפסקה על הגלגלת, ואז כשאתה בדיוק נופל זה עושה לך סלטה ולא יורד לך חיים. זה באג של המשחק. טוב. אל תאמין. בסדר. לא, עוד שנייה עליתי. לא כנס כבר. אני נכנס. כן, זה אשכרה עובד. בואי נעשה בלי הגלגלת, אם זה יעבוד ולא ירד חיים. נו, מה ישנו? בוא נראה. זה רק קטן, אז לא יורד. בוא נחפש על יותר גדול. הנה, שם צוק. אתה יודע כמה יורד לך שאתה משתגע עם חיה? מה זאת אומרת? שאתה עם חיה, נכון? נו. אז נכון, לפעמים אתה בא ואז אתה כזה ביער ולא אכפת לך מזה ואתה פשוט טס למטה, אז נכון אתה כל שנייה קופצת כזה? אתה יודע כמה יורד אז? לא היה לי סלטה לעשות כשהגעתי ללמטה, אז אתה עלינו.
עכשיו אני אחסוך לסרט. כן, זה אשכרה לא מוריד חיים. מה אשכרה? נכנסת? שנייה, נכנס. אני הולך לחפש חיות. הנה, אני בעיר כבר. מה המצב, קופיף? מה המצב, שוי? מה המצב, נאו? היי, הנה פיגמן. פה מלא חיות. נו, לא זה. למה לוקח לי שעתיים להיכנס? איך משיגים? אוכל. של חיות? כן. אתה הורג, מתי שאתה תקבל. שיט, זה לא עשה לי. נכון עשיתי נינג'ה כשנכנסתי? זה לא שמר לי את זה על נינג'ה, איזה באסה. אתה סטלרן? כן. פעם אחת אמרת לי שתסתכן שים. נו, למה זה אומר לי שהוא לא מוצא את השרת? נו, מה הבעיה של הקיובולד? יו, מצאתי מלך חתולים. בקט. בוס חתול? כן. הוא די חלש, תהרוג אותו. מה זה? איזה מהר אומר? אמרתי לך, הוא חלש. חשבתי להיעלם, שהוא לא יראה אותי. אלפקה! להיכנס לסרבר. עוד מעט אני עולה רמה. נו, מה לא מוצא את השרת? יאללה. טוב. לא, אני אומר, אולי לא רשמתי טוב שזה לא עובד. מה כתבת? הבנתי מה הבעיה. הבנתי. רק עכשיו הבנת? כן, כתבתי לא נכון. לא, רציתי שהבנת את זה מזמן שאתה מכוער, אבל... מצחיק. אם אתה אומר שרק עכשיו, זה בסדר. וואי, אני יורד להרוג זאב. להרוג? ילדיי. הנה, בשעה טובה נכנסתי. טוב, איפה אתה? עומד למות, אחו שלי. כמה זאבים תקפת? 2. אמור להרוג אותם, איזה רמה? עכשיו אני רמה 58. סתם, 37. עדיין לא עליתי רמה. אני רמה 28. יש שם וויץ'. רשע, אני הורג אותו. להרוג. תוך בוא שנייה נראה. אני אפרק אותו. סתם, נראה לך? אותה. אני לא הולך להרוג אותה. תהרוג אותה, אתה יכול. נראה לך? כן, בטח. אם זה רגיל כאן, וזה לא שרת שבו האנשים הם חזקים, אז כן, אתה יכול. ואני הולך אליך. מצאתי חרב מפלצתית. אז תשים אותה, נו מה. באמת? אי אפשר לקחת כאן דברים של העיר. פרה. איפה אתה לעזאזל?
עכשיו יצאתי מהעיר. אתה רחוק ממני. אני שוחט פרה, רגע. בינתיים אני מתקדם. הנה דבורה. רגוע. הייתי משתלט עליהם, הייתי בשחקן השני. עליתי רמה. אוקיי, האנשים כאן חזקים. איזה מישהו הרג אותי במכה. כאילו, אנשים איש של המשחק הרג אותי עכשיו במכה. וואי! יא! זה חבר בכלל. האנשים של המשחק חזקים כאן, כן. לאן? נפוצץ אותם. איזה הרגו אותי עכשיו במכה? כי אתה קצת חנאץ'. כמה חיים יש לך? 935. יש לי 669. אבל אני קוסם, אמור להיות לי פחות. במכה אחת של בומרנג, איזה מישהו הרג אותי מקודם, אנשים כאן חזקים. איזה אחים הזאת שיש. בחיים אל תקפוץ בהר ותקשיב לי. נו, כשאתה קופץ מהר באלכסון, כאילו איפה שיש מדרגות, ולוחץ על הגלגלת יורד לך יותר חיים. יו, עכשיו נראה לי אני הורג את האור. בסדר. אוי, לא שיפרתי בסקילים. לא שיפרתי בסקילים, אני לא מאמין. הרג אותי חם. אל תזוז, אני בא. יש לך חיה? לא. חיה. הנה אתה. אני אמור להיות... אני הורג אותם, שחר. עצמי. בקיצור, האחים שלי, פיצצתי אותם. הם ראו את זה. ראיתם את זה? הנה אתה, ראיתי אותך. אחים שלי, אתם סוסים. הנה אתה, בשעה טובה. בשעה טובה ומוצלחת, נראה להם ביחד כמה מטומטם הוא אשר שחר, הוא מטומטם מהראש עד התחת. סתום את הפה. יש לי משהו... אוף, הסקיל ש... תשפר את הסקיל של החיים. סקיל, מה זה? תשפר את הסקיל של החיים מלא, כי אני רוצה להרוג את האור. מה, זה מרפא את עצמי? לא, גם אותי. אתה בטוח? זה לא לי חיים מקודם. תעשה עליי. הנה, אני עושה עכשיו. לא, עשית רגע על עצמך, תעשה עליי. הנה כך. הנה, זה מעלה, רואה? זה המכות הרגילות מעלות. לא, תשפר את זה. אי אפשר לשפר את המכה הרגילה. אין לך משהו בתיק שמשפר? אני צריך נשק טוב יותר, נו. יש לך נשק טוב? לקוסם? לא. בקיצור, בוא ננסה עכשיו. למה אתה תעשה עליו את המתקפה של השוריקן? זה שוב, תשפר באיזה מלא, תאמין לי. אין לי עוד. מה אני אתה? רץ אליך. כן, אני רץ אליך. יש פה מישהו על ההר, אני ארוג אותו. לא, בכלל. אני הורג אותו, אני הורג אותו. איך אתה הורג אותו, טמבל? אני הורג אותו. מוריד לי איזה 50 חיים והורדתי לו מלא חיים. רוצה סיבוב חוזר אח שלי? בוא לפה! יופי, 13.
אני מנצח בסיבוב הזה. אני מרפא את טוב, אני אעשה את הסקיל הזה, זה יותר טוב. רפא גם אותי. זה מלא גם לי, מלא חיים. מה זה? זהו, התמלא לי כל החיים בשנייה, 22. אבל זה לא ריפא אותי בכלל. זה כי הייתי קרוב אליך נראה לי. תעשה? לא, נראה לי הסתכלתי עליך. הסתכלת עליך עכשיו? יואו, זה מלא חיים. רגע. הנה, עכשיו אני מרפא את עצמי. בסדר. יש שם מישהו בשם שחר. בוא נהרוג את המפלט. רגע, אני משפר בזה. זה סקיל טוב, לא? בטח. יופי, צריך לשפר בו, שיהיה חזק. בוא נראה אם יש אבנים במערה. המערה הזאת לא נכנסת פנימה בכלל. מה, למה? אין בה כלום. יכול להיות שמצא פה יש מערה. מערה. לא, זה לא מערה. יש לך קורי עכביש? כן. אני צריך אותם. למה? בגדים. איך אתה מכין בגדים כזה מאוד? מה? אתה גם יכול להכין בגדים, אבל שאז הם טובים לך. לא, קוראים כאלה אין לי. יש לי... קטנה בשבילך, אז כך. זרקתי לך קצת קטנה. איך אני מכין את זה? אני אסביר לך אחר כך. כתוב לי רקווירס ספינינג. אתה לא יכול, אתה צריך את המכונה שמכינים איתה בגדים. נו, תגיד לי איזה מכונה. זה בעיר. אז בוא נלך. במילא אין לך מספיק בשביל להכין בגדים. טוב, בוא נחסל. אופי. עם השני תמלא. אני לא מנסה למלות, אני מנסה לתקוף. אבל זה גם ממלא. למלות אותך? תגיד לי שאתה צריך שאני... יש שם קבוצה של וויץ', בוא נחסל אותה. אז אתה יודע איזה חזקים האנשים כאן, הן תוכנות לנו את הצורה. וואי, הם אשכרה רשעים. הן מפרקות לנו את הצורה. אני הולך עלינו. אלה אנחנו קוראים. עליתי רמה. יפה לך. יש שם קבוצה של גובלין, כפרה עליך, בוא נחסל אותה. בסדר, וזה לא גובלינים. זה גנולים. לא! מה תגיד? אמרתי לך שיקראו לך את הצורה, אני עדיין נפגעתי. ברח! אני בורח. רץ אליך. נכון, יש לי טלפורט. סגרתי. באיפה? איך הגעת לפה? אני לידך. הם פה! בלוק אותם אפשר להרוג אותם. אני לא רואה אותם בין כל העצים. אני אצא על הקוסם הזה. אני אצא על הקוסם. אין לי חיים בכלל. הרג אותי. תוך שנייה. יש לי. אין לי חיים. וואי, זה כזה טוב עושה מים. אני פשוט רץ ומרפא את עצמי. איזה אדיר. איפה? הנה אתה. אמרתי לך לא להתעסק איתם. גוף, אני ארפא אותך. בטח קוף, מה תתן?
ניסיתי לרפות אותך. אני אצא לקוסם. הם שיתקו אותי, לא. ברחתי. מצאתי איירון, נו. איירון. אז תיקח. אתה הורג שם, אני מביא אותם. גנולים. תביא אותם, תבל. הם רודפים אחריי, לא אחריך. שימשיכו ככה. גולד, זה טוב. גולד אני צריך, זה טוב. לא, זה מי. אתה לא יכול להכין דברים עם גולד. אני נכנס במערה ישר מאחורי. תהרוג אותה כבר את הקוסם הזה. הנה, אני רץ אליו. נו. אני בא לו מאחורה, אני מתגנב. חי. לרפות אותך? הוא מפרק אותי, הגנוב. אז יאללה, אז בוא נעזוב את זה ונברח מכאן פשוט. נברח? אני בא איתך. יופי, אז אני בורח משם בטלפורטים. הם עדיין מאחוריי? כן. אז אני אעשה עוד טלפורט. עכשיו הם רודפים אחריי. זומבים פלוס 3. רודפים אחרי זומבים פלוס 3. טוב, כנראה שזומבים נשארים לוזרים. אתה שם לב, אני מרפא אותך, כן? תמשיך, אני מרפא אותך. יופי, קיבלתי 10 XP. תמשיך, אני מרפא. יופי. יש כאן עוד זומבי. פיצצנו אותם. ראית כמה ריפיתי אותך? לא ריפית אותי פעם אחת. ריפיתי אותך איזה 2000 פעם. אני יודע. אני כל הזמן פשוט באתי, איזה זומבי רדף אחריי, ברחתי ממנו מה זה וריפיתי אותו. פורנייס? מה זה? מה? פורנייס. טוב, זה היה פרק בלילה של קיובורד. בפרק הבא יהיה בוקר, אל תדאגו, ומי שרוצה לרשום בדיסקריפשן שהוא רוצה להשתתף בסדרה, בכיף נשתתף אותו. ביי.